עכשיו יאלי אומרת את, יאלי בת ארבע, ויאלי קוראת את כל השמות של הילדים בגן שלה. בבקשה, תתחילי. מיה. רגע, תראי לנו, תראי לנו, תראי לנו שכתוב מיה. מה כתוב פה? מיה. מיה? כן. כפרה, נכון, תמשיכי. מיה. אוקיי, תמשיכי. תראי לנו, תראי לנו את השמות. איתי. רגע, איפה איתי? תראי לי. איתי, כן, תמשיכי. רגע. קורן. רגע, בוא נראה. קורן, נכון? בגיל ארבע היא יודעת לקרוא את... עמיד עדן. עדן, נכון מאוד. ראית עדן. ראיתי, כן, ראיתי עדן. אוקיי, מה עוד עכשיו יש לנו, יאלי? רגע. רגע, את עברת פה אחד. אה, לא, זה עדן, אוקיי. זה יאלי. אוקיי, זה מה זה? יאלי. איזה יפה של יאלי, הכי יפה עם לבבות. רגע, נראית יאלי? יאלי בובלי, נכון. יאלי. נכון, מה עכשיו? גיא, נכון, נכון, היא החכמה. וירה. נראה, תראי לי. בוא נראה. בוא נראה מה כתוב. וירה. נכון, יאלי, נכון. אושרי. מי? אושרי. נראה, תראי לי. אושרי, נכון. מה עוד? לולו. נראה. לולו, נכון. מלינה. אני מריה. מריה? כן. אוקיי, מה עוד? אריאנה. אריאנה, אוקיי, מה עוד? מלינה. תראי לי רגע. מלינה? איפה? תראי, תראי. מלינה. מלינה? מה כתוב? מלינה. יפה מאוד, את חכמה מאוד מאוד. Good job, יאלי, kiss me. What does this say? איפה? What does this say? בואי נראה. My wish for you is... תראי. Candles and cake. יפה מאוד. בוא נראה מי עשה עוד.